ניסיון שני, תו אוכל קש. אני צחי, יש לי אפצ'י. זה פלג. רגע, יש אור מאחוריך. תו הולך לאכול קש. תו אוכל קש בשביל 5 שקלים חדשים. רגע, תו, סובב לאור. יש לי אפצ'י. מעניין את הזין. הנה. רגע, לא רואים. כן, זה קש. יש לך פלאש? לא, אי אפשר לעשות פלאש בווידאו. אסר. אז לא רציתי. רגע, איך מפעילים את הפלאש? צריך להפסיק עכשיו. לא, אפשר. אז צריך על מה ללחוץ. על מה ללחוץ? רגע? טוב, נו, סובב אל האור. מה אתם רוצים? תו אוכל קש. לא זה לבן, אני אוכל קש. בשביל 5 שקל, 5 שקל. אתה כזה אידיוט איתה. מה הפוך, אבל אז אני מסתיר את האור. איתה, סתובב אלינו. תראה לנו שאתה אוכל קש, תפתח את הפה. לא, זה לא לחם, זה לא משהו אחר, זה קש. אתם רואים מפה? ערימה של קש. שדרך אגב, רטוב כי יורד עכשיו גשם כמו לא יודע מה. ירד גשם, ומי יודע, אולי הוא התחיל להחמיץ כבר. סתם לא, הוא לא דחוס וכל השטויות האלה. טוב, שיפש! אתה אוכל קש! 5 שקל! תבלע אבל קצת. תלעש, נו מה, אתה צוחק. טוב, חבר. מה אתה דפוק? לא חיביתי. אתה אוכל קש. תחזור, מה? רגע, אני רוצה לראות אותך בולע את זה. די, הבן זו גדולה. לא!